הכל יחסים. שעה שבועית בשיתוף המאזינים על הורות, זוגיות, עבודה, חברה וקהילה. התוכנית היא פרי שיתוף פעולה בין מכון אדלר ורדיו מהות החיים. אהלן וצהריים טובים לכל המאזינים, לכל המאזינות, גם למי שהצטרף אלינו וצופה בנו בפייסבוק. אנחנו הכל יחסים, רדיו מהות החיים. שלום לדליה וגליה היקרות. שלום, דנה יקרה. היי דליה. היי גליוס. צהריים טובים לכם. אני רוצה להזכיר לכל מי שהצטרף אלינו שאפשר להזין לנו ב-71, בעוד 87, בפרטנר טיווי, סלקום טיווי, באתר ובאפליקציה, וגם למי שהצטרף לצפות בנו לייב פייסבוק ברדיו מהות החיים ובמכון אדלר כמובן. טוב, אז אתן יודעות, יקירותיי, אנחנו התחלנו בכלל בכל הפורמט של הזום הזה, כשהתחילה התקופה של הקורונה, וכולנו ככה נסגרנו בתוך הבתים, וכל אחד התחיל לדאוג לעצמו, למשפחה שלו, לקחת אחריות, אבל אחריות היא לא רק ברמה המשפחתית, אלא אחריות היא גם ברמה החברתית. איך אדלר אמר, אנחנו יצורים חברתיים, ואני חושבת שהרבה מאיתנו אומרים את זה, אבל לא בהכרח יודעים למה הוא התכוון. ובעיקר, אני מדברת על הילדים שהם פחות יודעים מי זה אדלר ופחות מכירים את מילותיו החכמות ובכלל למה התכוון המשורר, כמו שאומרים. בזמן האחרון אנחנו שומעים כל הזמן ערבות הדדית, בואו תיכנסו מתחת לאלונקה, ולא בהכרח אנחנו מבינים את המשמעות של זה. אז אני אשמח שנדבר היום קצת באמת על העניין של איך מטפחים אצל הילדים שלנו זיקה חברתית. אני מאמינה שרובנו המבוגרים אולי יודעים או מבינים מה זה אומר, לא בהכרח אנחנו לוקחים תמיד אחריות, זה פוגש את כולנו, ואני חושבת שזה זמן שבו כולנו חייבים להבין את המשמעות הזו, ובעיקר מול הילדים שלנו, כי בסופו של דבר אנחנו מטפחים פה דור, ואנחנו רוצים לתת לו כלים והבנה של להיות יצור חברתי. אז בואו קודם כל נתחיל מבכלל מה זה אומר, מה זה אומר זיקה חברתית. אני רוצה להתחיל ממשפט מקסים שאדלר אמר לפני, תחשבו, כמעט 150 שנה. הוא אמר שאנחנו צריכים, גם כאנשים וגם ללמד את ילדינו, לראות בעיני האחר, לשמוע באוזני האחר, הזולת, הוא קרא לזה, ולהרגיש בלב הזולת. זאת אומרת, להסתכל על בן אדם ולראות את הדברים לפעמים דרך העיניים שלו, דרך הרגש שלו. לא להיות עסוק כל הזמן רק בעצמי ובעניין שלי. הוא קרא לזה להתעניין בעניינו של האחר. ואני חושבת שזה אחד התפקידים החשובים שלנו כהורים. שאנחנו מגדלים את דור העתיד, את בני האדם, איך הם יראו כשהם יהיו גדולים יותר. ואנחנו צריכים להנחיל שם את הערך החשוב הזה של אכפתיות, אוקיי? פשוט אכפת לי, ולא, אני אם אכפת לי, אני, אוקיי? או אם נלך למקורות, השומר הכי אנוכי. זאת אומרת, כן, האמת שכן. ואני איך הקודמים, ויש כל מיני, מכל מיני מקורות אנחנו יכולים להביא זה. אני חושבת שחלק ממה שאדלר דיבר עליו, הוא משהו בעצם שנולד מתוך ההבנה שאנחנו מצורים חברתיים, ויש לנו איזושהי מוטיבציה. מרגע שהגחנו להעביר העולם להשתייך, זה להבין שאנחנו חלק מאיזושהי קהילה, כן? אצל בעלי חיים זה הדרים, חיים ההגנה שלך מגיעה משם, ה-well-being שלך מגיע מעצם הקבוצה שאליה אתה משתייך. ואולי זה המקום להגיד שגם, כלומר, מיוחד על פי הגישה, גם אם תעבוד מאוד קשה להיות מאושר בחלקת האלוהים הקטנה שלך, האושר שלך לעולם תלוי גם באושר של השכן שלך. אני חושבת שזאת בן זוג שלך. כלומר, אתה יכול לנסות ולמקסם את התנאים, ושוב, את ה-well-being שלך, אבל יש פה איזושהי תפיסה בסיסית, שאתה לא יכול להיות באמת מסופק, אם אתה לא לוקח בחשבון גם את המצב של מי שסובבים אותך. ובסופו של דבר, בדברים הקטנים, אם יש לנו עבירה, אני גרה בבניין, אם יש לנו עבירה טובה של השכנים בבניין, וכולם פה עוזרים לשמור עליו, שיהיה נקי ויהיה נעים, ושתהיה עבירה טובה ויהיה חילוך בבוקר במעלית, אז בעצם מי שירוויח זה גם אני וגם ילדיי. כמו אני יכולה להגיד, אני אחייך רק לבני משפחתי. זה לא אותו דבר, כי אני אכנס למעלית בסוף, אני אבוא שם את השכן שלי. וזאת איזושהי כל הזמן הסתכלות על מה אני יכול לעשות למען עצמי, ולהבין שזה לא מספיק.
זה לא מספיק. זה מזכיר לי את המשפט היפה הזה, שיש בשיר של חווה אלברשטיין, שכולנו רקמה אנושית אחת חיה. זה כאילו, זה לא קלישאה, זה משהו אמיתי. אנחנו באמת, כמו שגליה אמרה, תלויים, האושר שלי תלוי גם באושר של השכן שלי, של העולם כולו, כמו שאנחנו רואים עכשיו. ב-well-being של כל העולם. אבל כמו שאת אומרת, דליה, אנחנו רואים את זה עכשיו, ואז אנחנו מתייחסים לזה. ואני באמת רוצה לבוא ולחזור לדברים ששתיכן אמרתם, שבעצם זה הרי מתחיל ממקום הרבה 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 יותר מצומצם, של בתוך הבניין, בתוך הכיתה, בדברים שאנחנו לא באים ומפוצצים במילים כמו בואו ניכנס כולנו מתחת לאלונקה, או מדברים על ערבות הדדית. זה מתחיל בזיקה חברתית הרבה הרבה יותר מצומצמת, שילד פוגש אותה ממש בגיל מאוד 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 צעיר. אז בואו נתייחס קודם כל באמת לזה, ואחר כך הייתי רוצה שנתקדם ונבין עד כמה זה משמעותי כשזה הופך להיות בתקופה כזו, כמו תקופה של קורונה, שבה רק לשים מסכה ולצאת לרחוב, זה כבר איזשהו מהלך שהוא מאוד מאוד אקוטי. זה חיים או מוות, זה לא פחות מזה. של חיים ומוות, זה בדיוק. חיים ומוות. בדיוק, אנחנו בדיוק. באמת זה לא רואים... רק לשים מסכה. זה ממש הרבה מעבר לזה. נכון. זה אכפת לי שלך יהיה בסדר. אני מרגישה סבבה, לא הייתי ליד אף אחד, אני אלמה, מה כבר יקרה? לא, אכפת לי בגללך, אוקיי? אז בי כרגע את עצמי, זה ממש המקום, זה לא לבטל את עצמי, אבל זה לראות את החשיבות של ההתנהלות שלי בהשפעה הענקית שיש לי על מישהו אחר. אז איך אנחנו יכולים לייצר אצל הילד, באמת, לטפח אצלו את הזיקה החברתית מגיל צעיר? אני חושבת שהדבר הראשון, ואולי הוא נשמע קצת שחוק או קלישאתי, אבל אין מה לעשות אלא להכיר בו, ככלי החשוב ביותר והמשמעותי ביותר ללמידה, וזה המודל האישי שלנו. אין אח ורע להשפעה על הילדים שלנו, פרט להורים, ולאיך שההורים מתנהגים. אז גם היום אם הילדים שלנו שומעים שצריך לעטות מסכות, אבל הם רואים אותנו יוצאים בלי המסכות, ואומרים שטויות, נו בסדר, לא קרה כלום, או שמתייחסים רק נגיד לכנס הכספי, אוקיי, אתה עוטה מסכה, כי אתה לא רוצה לקבל 500 שקל קנס. אז יש פה איזשהו מסר שעובר לילדים, אני לא רוצה, כי אני לא רוצה להידפק ולשלם את הכסף, אוקיי, חשוב לי, כי ברחוב יש אנשים מבוגרים, אני חושבת שכל הקורונה היא שיעור בדבר הזה, כי מלכתחילה נדרשנו כולנו להישמר מתוך ציפייה לשמור על המבוגרים ועל קבוצות הסיכון, היה פה אחלה שיעור לכולנו. נכון. אני חושבת שעם ילדים יש אתגר מאוד גדול, כי בשלבים, זה נכון לגבי ילדות באופן כללי, יש שלבים שזה בולט יותר, כמו נגיד סביב גיל שנתיים, אחרי זה בגיל ההתבגרות, שילד הוא בדיפולט יצור מאוד אגוצנטרי. ובשלבים ההתפתחותיים שלו הוא באמת מאוד, מתבגר יכול להיות יצור מאוד מורכז בעצמו, יש איזה שלב שהם אז נהיים הרואים, ומלחמים את המלחמות שלנו כבר, והם יודעים שמה היה צריך להיות, אבל אני חושבת שיש פה איזשהו, לפעמים זה מטעה את ההורה, כי הוא אומר, הנה, הילד לא רוצה לחלוק צעצועים, הוא לא חולק את החטיפים בגינה. אבל פה זה להגיד להורים, רגע, לאט לאט, הם בתוך תהליך למידה, אבל המודל האישי שלנו, יש חשיבות מכרעת. אז אם הילד לא חולק בגינה, כי הוא בשלב כזה, הוא שלב שהוא מאוד מאוד אגוצנטרי, והוא שומר על הילד, אז תקחי את השקית שלך, ותחלקי את, ותחבדי את את הילדים, את האימהות, והילד כבר רואה משהו, כבר רואה איך את מתנהלת בעולם, ובסוף זה ה... אז בואו באמת רגע נהיה ספציפיים. לצורך העניין דיברנו על מין כנס כזה שאתה יכול לקבל. מחר הילדה שלך יוצאת מהבית, ואת רוצה להגיד לה לשים מסיכה. עכשיו יושב לך גם בראש העניין הזה של, אם, דרך אגב, זאת שאלה מעניינת, אם הבן או הבת שלכן יחטפו כנס, של 500 שקלים, מי ישלם אותו? טוב, זו שאלה קצת מורכבת. לא, נכון, אני רוצה שתענו על זה רגע. בהנחה שיש לו? לא, בהנחה שאתם גם רוצים לטפח אצלו זיקה חברתית. אז בואו תגידו לי אתם, דליה, מה את היית עושה? תקשיבי, זו שאלה קצת טריקית, כי בסופו של דבר, הכסף של הילדים תלוי באיזה גיל הם, אוקיי? נדברת על גיל בוגר. מההורים. גיל בוגר, ילד שעובד, ילדה שעושה בייביסיטר, לא יודעת מה, ילד שעובד בגלידריה, אם יש עוד היום כאלה דברים, ומרוויח כסף, צריך להיות סביב תאום ציפיות מראש, אוקיי? אני לא פתאום חוזר הביתה, ואז אני אומרת לו, כן, סבבה, שיהיה לך בהצלחה, לך תשלם את זה. אני מודיעה מראש, תקשיבו, ילדים, זה אחריות שלכם. זה משהו שכל אחד מאיתנו צריך לזכור, והיה ואתם חוטפים כנס, זה עליכם.
אני רוצה שנתאם את זה, שזה יהיה ברור. אני לא סתם פתאום זורקת לילד שחזר הביתה עכשיו את התוצאה של הדבר. לא, לא, ברור. אני מדברת על אותו תיאום ציפיות, שבו גם אתה רוצה באיזשהו מקום ללמד את הילד גם לקחת אחריות. להיות אזרח, להיות אזרח. נכון. יפה. אבל יחד עם זה, אני רוצה כן להגיד משהו שהרבה דברים אני לא מזכירה לילדים שלי. אם הם שוכחים, זה עניין שלהם. ופה, דווקא בדבר הזה של לשים את המסכה, זה לא רק עניין שלהם, זה גם עניין שלי. ונכון שהילדים שלי מתבגרים ויכולים לזכור, ואני לא מעוניינת פה בשום תוצאה הגיונית, או שום תוצאה טבעית של מה קורה אם לא תהיה לך מסכה, תחטוף 500 שקל, סע לשלום שיהיה לך בהצלחה, כבר אמרתי לך שזה מה שיקרה. אני מזכירה להם, ואני אומרת להם, אל תשכחו מסכה, כי זה חשוב לי. גליה דיברה קודם על דוגמה אישית, אז זה משהו שבעיניי אני לא משאירה ליד המקרה. אני לא אומר, טוב, הוא ישכח את הסנדוויץ'ים וילך לבית ספר בלי סנדוויץ', אז הוא יהיה רעב, ואז הוא ילמד שהוא צריך לזכור, זה לא זה. פה זה חשוב גם לי שכולנו נזכור את זה. ואני רוצה לספר לכם שאצלי בבית, גם הילדים יכולים להגיד לי, שאני אומרת, יאללה, בא, יצאתי, אמא, לקחת מסכה, אוקיי, זאת אומרת, זה כבר מראה שהם מפנימו, שאנחנו אחד את השני שואלים, המודל ירד, ירד הלאה, עבר הלאה. זה כבר לא ירד, זה כבר... עכשיו, מה עוד רציתי להגיד על זה? שיש שני מושגים שכבר הזכרתי אותם, שאנחנו קוראים להם, ממה אנחנו פועלים. האם אנחנו פועלים מתוך מוטיבציה פנימית של הבנת הערך ולמה אני עושה משהו, או האם אני פועלת מתוך מוטיבציה חיצונית? זה הכנס. הכנס, בדיוק. למה אני לא מכנה בחנייה של נכה? נכון, דיברנו על זה. כי יעירו לי, כי ייתנו לי קנס, או כי אני חושבת שזה לא בסדר לפגוע בעצם בזכויות של הנכה. זהו, זה משהו שטבוע בי בערכים. הפנמתי מהבית, שמעתי מהבית, ולכן אין פה בכלל עניין. אז יש פה זיקה חברתית שהיא כבר מוטמעת בפנים, כשזה בא מתוך מוטיבציה פנימית. זה המקום של ההורים לדבר את זה. בעצם זה התפקיד שלנו, לעשות את החיבור. לא רק את הגבול, אלא באמת בעצם שימת הגבול, כבר להעיר באלף את זה שאת מה שאנחנו לוקחים בחשבון, זה את האחר. כמו שזה הסיבה, אני יכולה להגיד לילדים שלי, תהיו בשקט, תשמרו על השקט. אני יכולה להגיד להם, או אל צחקו פה עם הכדור. אין דברים שקורים, ענייני דיומה. זה אל צחקו עם הכדור. ואני יכולה להגיד, אל צחקו עם הכדור, לשכנים שלנו למטה יש תינוק קטנטן. בן יומו, יכול להיות שלקח להם הרבה זמן להרדים אותו, וזה בסבסה אם הוא יתעורר עכשיו. וזה אם ההורה שם דגש על להעיר באלף את עיניו של הילד, של לא סתם אל תזרוק את הכדור, או אל תכדרר עכשיו, או אתה עושה לי רעש, שזה it's about me. לא, אל תכדרר, כי יש, אני נורא אוהבת המושג של בית משותף, בניין הוא בית משותף. כולם שותפים פה וכולם אחראים לחיים של אחד של השני. אז זה התפקיד של ההורה, דרך הערכים, ודרך כמו שדליה אמרה, ההסתכלות החוצה, לא רק ההסתכלות פנימה, כל הזמן להעיר באלף. למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים? כי אנחנו לוקחים בחשבון את האחר מבחיצתנו. נכון. זאת אומרת שאם אנחנו לוקחים, נגיד, את הדוגמה הזו של את רוצה להטריע או לתעשות תיאום ציפיות עם הבת שלך, מבחינת שאולי היא יכולה לקבל דוח, אז זה לא יהיה העניין. זאת אומרת, העניין יהיה להסביר לה על הזיקה החברתית, על למה כל כך חשוב לעטות מסכה, ואיך היא יכולה לשמור על עצמה, וכמובן לשמור גם על החברים שלה, ועל הדרך גם לעשות את אותו תיאום ציפיות, שהיא כבר ילדה גדולה והיא אחראית. ואם היא תסיר את המסכה, היא גם צריכה לקחת בחשבון שיש לזה השלכות, אולי כלכליות, אבל קודם כל בעצם להושיב את זה על הערכים, אם אנחנו מתייחסים כאילו לדוגמה הזו, ואני בטוחה שיש עוד הרבה מאוד דוגמאות נוספות. וזה מתחיל בעצם מילדות, זה מתחיל מאיזשהו מודל אישי שאתם מדברות עליו, ואנחנו מדברים עליו תמיד. בואו ננסה רגע להבין, ואולי גם לגעת קצת בעניין של השיח, איך הוא הופך להיות שיח שהוא לא ביקורתי, כי אני חושבת שהרבה פעמים אנחנו נופלים למקום של ביקורת, כשאנחנו רוצים להעביר איזשהו מסר של אל תעשה. אז הייתי שמחה לקבל קצת טיפים והכוונה, לאיך אנחנו מייצרים שיח כזה שהוא לא ביקורתי מול הילדים. דליה. אני רוצה לקחת את הדוגמה של גליה, כי זו דוגמה נהדרת בעיניים הכדור. שהרבה פעמים אנחנו יכולים למצוא את ההורים, אומרים לילד, מספיק עם הכדור, די עם הכדור, זה עושה פה רעש, זה... אם אתה לא מפסיק עם הכדור, אני לוקחת אותו. אני אומרת לך, אני פנצ'ר את הכדור, לא יהיה לך כדור. זאת אומרת, כל הזמן ההתעסקות הזאת סביב הדבר הזה. ואת יודעת מה, גם אם אין תינוק למטה, כי בעיניי זה הסבר נהדר, שילד יכול להבין... יש לנו תינוק למטה. כן, אצלכם יש... לנו יש תינוק למעלה.
אבל כן להגיד, אוקיי, בזמן רגוע, או דעת מה, זה משהו שאני יכולה גם להגיד באותו רגע, תקשיבו, הכדור, זה עושה לי, זה ממש כאילו, זה דופק לי בראש, זה ממש קשה לי, אוקיי? ויכול להיות שגם מפריע לבן של השכנה להירדם, ההסבר הזה, כי לפעמים אנחנו יכולים גם להגיד, למה? ככה, כי אני אמרתי, סבבה? חבל, אוקיי, נכון, נכון, לפעמים הורים נורא רוצים את הפסקנות הזאת, אוקיי? כי אני אמרתי, אבל אם אני אמרתי ויש לי גם סיבה ויש לי הסבר, פה אני גם מלמדת את הבן אדם, אוקיי, שיהיה בעתיד גם להסביר מה מפריע לו ולמה, ולא כי ככה ויאללה תסתום, בלי השיח הזה, שהוא כל כך מיותר וכל כך אין לו מקום בעיניי, בין אנשים, אוקיי, אנשים, קיבלנו את השפה, קיבלנו מתנה שאנחנו יכולים לדבר, נכון. אנחנו יכולים להסביר את עצמנו, אז אנחנו צריכים גם להראות לילדים איך אני מסבירה, מה מפריע לי, ומה זה עושה לי, ומה זה גורם לי, וככה אני יכולה לעורר גם את רגש האמפתיה, שכל כך כל כך חשוב ללמד את הילדים שלנו. כל הזמן מדברים על זה עכשיו בעידן המסכים וזה, הם לא מבינים, הם רואים את מה שכותבים, והם לא מרגישים את הילד מהצד השני, אז הנה המקומות להרגיש, בוא תתחיל מלהרגיש אותי, מלהרגיש את אח שלך. פגעת באח שלך, אז אני לא אצרח עליו עכשיו. לך תבקש ממנו סליחה, אתה לא מבקש סליחה, אין טלוויזיה, עד שאתה לא זה המקום שאני אומרת, רגע שנייה, נראה לי שהוא נפגע. נראה לי שיש כאן מקום לגשת אליו ולהגיד משהו. לחבר לרגשות, לחבר לערכים בעצם. ואיך הצד השני מרגיש. אוקיי. ואיך מה שאתה עשית השפיע על הצד השני. ואם, תחשוב, אני לוקחת סיטואציה שהיא מאוד שכיחה. אנחנו בני אדם, הרבה פעמים אנחנו מאוד אכפתים, ולפעמים אנחנו פחות. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על המודל האישי, הרי מה לעשות, זה פוגש את כולנו. אנחנו לפעמים חסרי סבלנות, אנחנו לפעמים יותר אגואיסטים, יש סיטואציות מסוימות שאנחנו רואים את עצמנו יותר מאשר אנחנו רואים את האחר. איך אנחנו בכל זאת יוצרים איזשהו הבדל בין היחס שהיינו מצפים שהילדים יפתחו זיקה חברתית, לבין זה שזה גם טבעי ונורמלי לפעמים. לא להיות שם, אתם מבינים מה אני אומרת, כן, להיות כן, אנושי, כן. ו... אבל שזה אותנטי. לא יהיה הדבר המוביל, כן, אבל אותנטי, גליה. אז אני חושבת, קודם כל, בכלל אנחנו בעד אותנטיות בהורות. נכון. ויש פעמים שגם אנחנו אולי חטאנו, כן, וזה שלא היינו מספיק רגישים, ואולי זה המקום להגיד שאנחנו מדברות פה מתחילת השיחה על איך ללמד את הילדים להיות רגישים לסביבה שהם חיים בה, וזה המקום להגיד שמעבר למודל שלי כלפי אנשים החוצה, מאוד חשוב המודל שלי כלפי הילד שלי. נכון. כי זיקה חברתית זה גם אני עם הילד שלי, זה גם אם אני אמפתית כלפיו, וגם אם אני רואה את הצרכים שלו, ולפעמים יש לו צרכים שלו, שהם קצת שונים מהצורך שלי כרגע, אז שוב, אני לא אעשה מישמש בהכל, כמובן שיש גבולות, ויש כללי הבית, ויש כזה, אבל אני חושבת שזה, אנחנו מדברים בסוף על יחסינו, של יחסים שלי עם הסביבה שאני חיה בה, וחלק מזה זה גם הילדים שלי. אז אם אני אחזור לאותנטיות, כן, אנחנו לא יצירים משלמים, אנחנו לפעמים טועים, ואני חושבת שזה שיעור מהמם לילדים שלנו להגיד, רגע, אני חושבת שלא הייתי מספיק רגישה פה, או הייתי צריכה היום לעשות משהו, ובמחשבה שנייה לא עשיתי, ואולי כבר מאוחר מדי, ואני מתבאסת על זה שלא עשיתי, להציג גם את הצד הזה, אבל אני כן חושבת שיש בסך הכל איזה שהם עמות מוסר ואנושיות שאנחנו כן רוצים, וזה לא צריך להיות מושלם, אנחנו בני אדם, אנחנו יצורים קפריזים סך הכל, וזה, ולא לפחד מזה, לדבר את זה, אבל גם אם אני אחרי זה כן חושבת, יש איזו חשיבה ביקורתית, ואני לוקחת אחריות, זה עדיין הרבה כיצור חברתי. כי בתוך היותי יצור חברתי, אני גם לוקחת אחריות על הדברים שאולי אני הייתי יכולה לעשות אחרת, או שהייתי רוצה פעם הבאה לעשות אחרת. אין, וזה פשוט להיות יצור אותנטי ולדבר ולקחת זאת אומרת שברמת האותנטיות זה בסדר לטעות, וזה גם בסדר לקחת אחריות בשלב יותר מאוחר, וגם זה חלק מאיזה סוג של מודל אישי, זאת אומרת, גם לקיחת האחריות עצמה, וגם עצם זה שאני אחר כך מובילה איזשהו ערך מסוים דרך לקיחת האחריות, זה לא פחות חשוב. אני רוצה באמת לחזור לבסיס ולמקום שאתם התחלתם ממנו, של עד כמה זה בעצם משפיע עליי, בתור בן אדם, אותה זיקה חברתית. עד כמה אני מרוויח מזה? אני חושבת שאחד הדברים שקורים, ולפעמים אנחנו שומעים אצל הילדים, מה, אבל הם לא עושים את זה? מה, אבל למה אני צריך לעשות? למה אני צריך לקחת אחריות אם הוא לא לוקח אחריות? למה אני צריכה להידפק אם הם עושים את זה, ורק לי אסור? אז איך אנחנו באמת מחדדים את העניין הזה של הרווח של אותו הילד שצריך להבין
מגיל צעיר, שזה בסופו של דבר, אותה זיקה חברתית שומרת עליו, מאפשרת לו להיות בתוך מקום שגם בסופו של דבר שומר עליו, או נותן לו כפי שהוא ייתן בחזרה. דליה. את יודעת, אני חושבת שאנחנו הרבה פעמים מלמדים את הילדים שלנו להיזהר מזרים. או, כאילו מפתחים איזשהו חוסר אמון שהוא נדרש, כי אני רוצה לשמור על הילדים שלי, אוקיי? שלא יתפתו לעסקאות מפוקפקות בשטח. אבל אנחנו כאילו הרבה פעמים מזהירים מאנשים אחרים. גם היום, עם כל הקורונה, אני כאילו חושבת שהצורת הסתכלות שלי אפילו על אנשים נהייתה יותר חשדנית. סתם, מישהו משתעל לידך בסופר, כאילו... זה גזר דין מוות, זה הלך עליו. מה נסגר איתך? לגמרי. ואני חושבת שאנחנו צריכים לדעת גם לחזק את המקום של לסמוך על אנשים אחרים. כמו שאפשר לסמוך עליי, אוקיי? כמו שאני מראה דוגמה לאיך אני עוזרת, לא יודעת מה, חברה עוברת דירה ואני באה לעזור לה, אוקיי? ואני אומרת, וואי, אתה לא מבין, כאילו... הגענו לבית וחיכתה לנו שם לימונדה קרה. זה היה כזה נחמד שהיא חשבה על זה מראש. אוקיי, כל מיני סיפורים כאלה שקורים לנו ואנחנו לא מייחסים להם חשיבות. גם שהילדים שלנו עושים, לא יודעת מה, עזר לחבר, אמר לי שחבר לא הגיע לשיעור, אז אני אומרת לו, תתקשר תברר, אוקיי? תשאל אותו אם הוא צריך משהו, כל מיני דברים כאלה שאנחנו כן צריכים לתת את הדעת להגיד גם אותם. ולא רק להגיד איך להיזהר, ואיך חברה עשתה לך כך וכך, איך היא לא בסדר, ואל תהיה חברה שלה, ואי אפשר לסמוך עליה, וכן לראות אולי בעיניים שלה, כמו שאדלר אמר, שאמרתי בהתחלה, לבדוק כאילו דרך העיניים שלה, דרך הלב שלה, מה עבר עליה, לעזור לילדים שלנו להסתכל על מישהו אחר, לא רק להסתכל כל הזמן על עצמנו, ואיך אנחנו צריכים להיזהר ממישהו אחר, אלא להסתכל על עצמנו ולראות איך אנחנו יכולים דווקא לסמוך על מישהו אחר. ובהקשר הזה, להעיר באלף את המקומות שבהם אנחנו מזהים אצל האחר איזושהי עשייה למען ואת ההשקעה. כלומר, אני יכולה לקבל כמובן מאליו את זה שאימהות הוועד בכיתה לצורך העניין, ארגנו איזו מסיבת סיום לילדים, ולהתייחס לזה כמובן מאליו ולהתקדם הלאה. ואני יכולה לבחור, לעצור ולהגיד, יו, אפילו בתנאים האלה ועם הקורונה, הם לא ויתרו, כמה מחשבה הם השקיעו. כמה מאמץ היה פה, כמה העניינים לוביסטיים היו פה, כל הכבוד להם. אפילו אם אני לא חלק מהוועד, כל הכבוד, הרימו פה אחלה מסיבה, עבדו על זה קשה. זה דרך, זה, מה שאני מוכרת לשקף לילדים שלי, זה העולם שהם יפגשו. אז זה יכול להיות כמו שדלי אמרה, שזה על הדרך, אנחנו רק עסוקים, כן, בתוך התא הקטן שלנו, ואיך אני רוצה שתתנהג, או לא רוצה שתתנהג, אבל אנחנו בעצם מתווכים, אנחנו עושים תיווך בין העולם החיצוני לילד שלנו, והתיווך הזה הוא באחריותנו. תראו, יש איזשהו משהו שכאילו בוער בי להגיד, יש פה איזשהו פרדוקס בתקופה הזאת, אני כאילו לא נכנסת לפוליטיקה, אני עושה את זה, זה קטן, אני מדברת על משבר אמון, אנחנו נמצאים היום כמדינה, כאזרחים, באיזה סוג של משבר אמון אל מול מה שקורה, בגלל שכל כך הרבה מבלבלים אותנו, ואומרים לנו ימינה ושמאלה וישר ואחורה וקדימה, ואני יכולה למצוא אותי ועוד הרבה מאוד אנשים שיושבים בבית, ואולי מדברים בצורה מסוימת על כשאנחנו מדברים על זיקה חברתית, ואנחנו מדברים על אחד, על ערבים אחד כלפי השני, מאוד יכול מאוד להיות שהשיח בבתים היום הוא שיח קצת יותר קשוח, כי הרבה מאוד אנשים מרגישים שיש להם איזשהו משבר אמון, והם לא יודעים כבר מה לעשות, והם מתבלבלים. והדבר הזה גם מחלחל בתוך הבית, והוא מחלחל גם לילדים, והמשבר אמון הזה גם יכול לחלחל גם אליהם, ואז הם יבואו ויגידו, מה אני צריך ללכת עם השיחה? למה אני צריך לעשות מה שאומרים לי? הרי כולם כאן, כל אחד אומר משהו אחר, וזה יוצר איזשהו בלבול, אני חושבת, גם אצליהם. דווקא תחת המצב הזה, שבאיזשהו מקום היה יכול לגרור באמת איזושהי ערבות הדדית, ושכולנו ניכנס מתחת לאלונקה, לצערי הרב, נולד פה מצב קצת שונה. אז איך בתוך המצב הזה אתה בכל זאת מצליח להנחיל בתוך הבית את האמון האמיתי שלך לזיקה חברתית על אף כל מה שקורה? איך לא נותנים לזה להיות בעל משקל רב יותר מאשר הערך המוביל של זיקה חברתית? זאת בעצם השאלה. אני חושבת שכל הורה צריך קודם כל, כמו בהרבה דברים, להיסגר בינו לבין עצמו, מה העמדה שלו. כי זה בדיוק בהמשך למה שאמרתי מקודם, לזה שאנחנו מתווכים. בסוף אני מפגישה את הילד קודם כל עם העמדות המשפחתיות.
עד שהוא באמת יהיה מתבגר כבר בוגר, או באיזשהו מקום שהוא באמת עושה שם איזה שתהליכי חשיבה יותר מורכבים בזכות עצמו. אבל אם אנחנו מדברים על ילדים קטנים, בסופו של דבר הילד נושא עיניו אל המבוגר, ובעצם אני, הטון שאני אתן בבית, או הערכים שאני אבחר לדבר, זה מה שהילד שלי יספוג. אז אם אנחנו מדברים על ילד שיושב בבית, שכל הזמן מקטרים ולא עושים כלום, ומטילים אחריות על אנשים אחרים, או כולם שקרנים, והכל קונספירציות, אם זה הלך הדברים והלך הרוח, אז מזה הילד שואב את התפיסות שלו ואת ההתנהגויות שלו. כלומר, אנחנו איזושהי מדרגה בין העולם החיצון, ואנחנו צריכים לברר בינינו לבין עצמנו, ואולי קצת לעשות חשבון נפש, איזה מסרים אנחנו מעבירים בתוך בדיוק. הבית. אני רוצה לתת שגם, דוגמה. כן, אני רוצה לחזור אליך לדוגמה, רק אני רוצה רגע לסכת מה שגליה אמרה. זאת אומרת שמה שאת אומרת למעשה, שגם אנחנו צריכים מאוד להיזהר באותנטיות שלנו בתקופה כזאת, ולקחת אחריות שלא בהכרח מה שאנחנו יכולים להגיד באיזשהו פרץ מול הטלוויזיה, זה יהיה הדבר המוביל שהילדים שמסתובבים בבית יבינו, יחשבו ויתנהגו. למעשה. כן, דליה. אז זה בדיוק מה שרציתי להגיד, בעניין האותנטיות שדיברנו עליה כל הזמן, אני חושבת שלפעמים האותנטיות הזאת צריכה לעבור איזושהי מסננת, בגלל שלפעמים האותנטיות שלי לפחות לא תצא טוב, והיא תהיה מנוגדת לערכים שאני רוצה להעביר לילדים שלי, ואני כן צריכה לעצור ולחשוב, אני חושבת שיש לי תפקיד, אני לא מתנהלת פה באותנטיות בדרך, יודעת מה, לפעמים, באמת, אם הייתי מתנהלת באותנטיות, צריך להגיד לך אוי ואבוי. כי לפעמים יוצא לי לא טוב, לפעמים יוצא לי פרץ רגשות, אנשים מכיסים אותי, הולכים לי מסכות, אני מתעצבנת על זה, אוקיי, זה חוסר אחריות בעיניי. ודוגמה טובה היא שחברה שאלה אותי בקורונה, בתקופת, הם זוכרים שהיה מחסור בביצים? כן. אז חברה שאלה אותי אם יש לי ביצים לתת לה. עכשיו, כאילו בראש עבר לי, למה את לא דואגת לעצמך? עכשיו, ברור שנתתי. אבל גם חשבתי על המסר שאני רוצה להגיד, ואני אמרתי, אוקיי, כי רציתי שהילדים שלי ישמעו, אני אמרתי, איזה כיף שהיו לי ביצים לתת לה כשהיא ביקשה, אוקיי? ויכולתי גם להגיד, גם כן זאתי, למה היא לא דואגת לעצמה? כולם רצים פה מפרפרים, ופתאום... אז אני חושבת שהמסר האותנטי, אפשר שנייה להשאיר אותו בצד, גם השני היה אותנטי, כן? היו לי את שני הצדדים, אבל רגע לעצור ולבחור מה אני רוצה שישמעו, וגם מה אני רוצה שיישאר אצלי. אבל אני חושבת שבדוגמה שנתת שהיא מצוינת, יש לנו שני צדדים. הצד האחד הוא בעצם מדבר על הזיקה החברתית, והצד השני מדבר על לקיחת אחריות. תחשבי מה קורה לילד ששומע את הדבר שאת בסופו של דבר בחרת לומר, איזה כיף שהיה לי את האפשרות לתת לה, זאת אומרת, מה העברת לו? העברת לו את הערך של לדאוג האחד לשני. בעוד שאם היית אומרת שזה לא פסול, שזה גם יכול להיות בעיניי, היית אומרת, למה היא לא דואגת לעצמה? חבל, אם הייתה דואגת לעצמה, הרי היא יודעת, הרי דיברו על זה בחדשות. אז מה את מעבירה לילד? אולי איזושהי לקיחת אחריות, אז יש פה שני דברים. אולי אין איתו, או ביקורת, ביקורת, בדיוק. כל מה שמתחיל בלמה היא, או למה אתה, זה ביקורת. זאת התחלה בטוחה של ביקורת. זאת אומרת, לקיחת אחריות זה רק מול עצמך בעצם. בדיוק, אני חושבת שהילדים ראו, כן, הילדים ראו. איך אנחנו התארגנו לפני, כשכולם צחקו עלינו, מה אתם איזה... אמרתי, מקסימום יישאר אורז לעוד שנה, מה יקרה? נכון. אז קנינו והתארגנו, ובדקתי, ברגע ששמעתי שיש עניין עם ביצים, הלכתי ובדקתי ואיפה אני יכולה לקנות, אוקיי? זאת אומרת, אני חושבת שהם ראו אותנו לוקחים אחריות, לפחות על מה שיכולנו, לפעמים יש דברים שנופלים עליך, וזהו, ואין מה לעשות. אני חושבת שעוד שיעור חשוב בהקשר הזה של זיקה חברתית, ואולי, אני חושבת בכל רם של איזה משווה קצת מתייפף, או כזה הירואי, אבל לא, זה באמת... רגע, אני אשים לך מוזיקה, תם, תם. זה, אבל אני אומרת, יש לנו חתיכת תפקיד, אנחנו באמת מגדלים פה דור, לא פחות מזה, את דור העתיד, ויש הבדל בין לא להסכים עם מה שאני שומע, לבין לקחת החוק לידיים. ואנחנו עדיין דמוקרטיה, ואנחנו גם מגדלים את הילדים שלנו, רובנו במשפחות שמתנהלות בצורה די דמוקרטית, זה התרבות שלנו, אנחנו חיים על הערכים האלה, ויש הבדל בין לא להסכים עם... משהו קורה, או איך שמנהלים, או מה שעושים, וזה בסדר לאיך, שוב, לפתח איזו חשיבה ביקורתית, ואיזושהי אמירה, ואנחנו מצביעים הרגליים, ויש עכשיו הפגנות, וכמה חשוב לחשוף את הילדים, לאיך עושים את זה כשאני רוצה להשפיע ולהביע את דעתי, אבל עדיין אנחנו עושים את זה בתוך מקום של שמירה על הכלל,
ועל החוק. אם כל אחד יגיד עכשיו, לא, מה פתאום אין, אז, ולוקח את החוק לידיים, אז יהיה פה כאוס מוחלט. אז אני חושבת שהמסר הוא בסוף, זה שכדי להישמר, וכדי שנוכל לחיות כולנו ביחד בצורה מאורגנת, אנחנו נותנים, כן, לנבחרי העם, זה לא משנה, בבית זה אולי הנבחרים הם ההורים, כן, לצורך העניין. הם המנדט, הרשות המחוקקת. בסדר, אבל אנחנו נותנים, ואנחנו... הם גם הרשות המבצעת, בוא נגיד את האמת. ויש פה איזה של זה ממש, אני חושבת שכל בית הוא שיעור באזרחות, וההורים בוחרים איזה ערכים הם מביאים לתוך הדבר הזה. נכון. אתם מכירות את המילה מי באנגלית, אוקיי? מי, נכון? עכשיו תעשו לתמונת ראי, זה וי. יפה. יפה. נכון. זה כמו מם, יש כזה מם ווואו. וואו. נכון. אתם יודעות שאני הייתי בכיתה זין, לדעתי, אם אני לא טועה. אני זוכרת שישבנו בשיעור אזרחות, והמורה המחנכת פתאום קראה לי ולעוד חברה מהכיתה, ואמרה, דנה ויעל, אני רוצה לעדכן אתכן מול כל הכיתה, שאתן הולכות לקבל 100 באזרחות. ואני הייתי מאוד מופתעת, קודם כל, כי לא הייתי איזה תלמידה, איי, וחוץ מזה גם לא הבנתי, כאילו, אמרתי, מה, הוצאתי 100 במבחן? זה היה נראה לי לא הגיוני. ואז היא אמרה לכל הכיתה, ואני גם אסגיד לכם למה. כי דנה ויעל הלכו בשבוע שעבר להתנדב בבית אבות, והם עשו את זה לאורך כל השבוע, ולכן אני רוצה שכולכם תדעו שהמבחן לא מעניין אותי. הן קיבלו 100 באזרחות. אז זה אפרופו זיקה חברתית, ואיפה זה פגש אותי, כאילו ככה אנקדוטה בחיים שלי, ועד כמה זה גם היה מאוד מאוד משמעותי, גם לי וגם לכיתה, כי אנחנו הבנו את המשמעות של זה. זה הייתה האזרחות האמיתית, ולא המבחן, ולא החומר שנלמד בבית. יקירותיי, הזמן שלנו נגמר, בואו תנו לנו איזה צדה לדרך, יאללה, דליה. אני רוצה להזכיר את המי ואת הווי, אוקיי? כן. שאני כן צריכה לדאוג לעצמי, אבל אני לא יכולה לדאוג לעצמי בלי לדאוג לאחרים. זהו, אני חושבת שזה אומר את הכל. לגמרי. המי והווי הזה, זה... לי עשה סדר, ראיתי את זה איזשהו יום, וזה פשוט מבריק בעיניי. לגמרי. גליה? אני חושבת שכדאי שרצוי עבור כולנו כחברה, שנכניס לארגז הערכים שלנו, לסק הערכים שלנו, ערכים שיש בהם הסתכלות על החברה ועל הכלל, ופשוט לאט לאט, לאורך שנים ועשורים, נדבר את זה בכל רם בבית שלנו, מהתנדבות ונתינה ואכפתיות ו... מתוך ראיית האחר, וכמו שאנחנו מלמדים ילד, לא יודעת, ליטול ידיים לפני האוכל, ואנחנו כנראה צריך להגיד את זה טריליוני פעמים עד שהוא יפנים, אז בטח ובטח גם ערכים שמסתכל החוצה, מתוך הבנה שאנחנו חלק מה, ואין לי קיום בלי הסביבה הזאת בעצם. לגמרי, זה לגמרי. זה נכניס לסל שלנו את התובנות ואת השיח הזה. לגמרי. ולשמור עליהם כן מעורבים, למרות התקופה, עם כל הקושי בתקופה, אבל כן לחדד להם, כמו שאתן אומרות, את הסיבה שאנחנו אקטיביסטים. הסיבה הזאת היא לא רק למען עצמנו, אלא היא למען הכלל, היא למען כולנו. היא לא אחד נגד השני, אלא מטרתה היא באמת, מטרת העל שלה היא חברתית. אז גם אנחנו כהורים, גם כשאנחנו מתעצבנים וגם כשאנחנו אקטיביים, צריך לזכור ולחדד ולתת את המודל בצורה הזו, שבאמת יהיה אפקט לערך שאנחנו רוצים להעביר לילדים שלנו. ואולי באמת לכל המאזינים שלנו, זה משימה לבית או משהו לחשוב עליו, שהמילה ערבות הדדית, שומעים אותה עכשיו בכל מקום, בהרבה, בהקשר של הקורונה, בהרבה הזדמנויות, וזה צמד למילים, אבל זה הזדמנות לשבת, היום בארוחת הערב, להגיד ילדים, אתם שמים לב שכל הזמן אומרים ערבות הדדית, ערבות הרבותה, אתם יודעים מה זה, למה הכוונה, כי יכול להיות שהגדולים יותר מבינים, והקטנים יותר לא מבינים, ויש לנו הזדמנות לדבר על זה. נכון. וגם עם הגדולים שמבינים, אני חושבת שזה אחלה נושא שיחה. לגמרי. לגמרי, ואני רוצה להגיד לכם שאתמול הבת שלי רצתה ללכת להפגנה, אז אני מרגישה שאני את שלי עשיתי. לגמרי. היא חברתית, היא אקטיביסטית, היא מבינה עניין, אז בסדר, אז הצלחתי. טוב, אני רוצה לומר לכם תודה רבה, היה לי
כיף, היה לי מעניין, כמו תמיד, וגם אני אשב היום בערב ואדבר סביב השולחן על ערבות הדדית, כי אני חושבת שזה אחלה של טיפ, וזה נכון לפתוח ככה את השבוע. אני רוצה לומר למאזינים ולמאזינות שלנו, תודה רבה שהייתם איתנו, גם לצופים והצופות שהיו איתנו, כיף, תודה, אנחנו ניפגשו בשבוע הבא, ושלכולנו יהיה בריאות ושבוע נפלא. אז יאללה, שבוע ביי, טוב. שבוע ביי. טוב. הכל יחסים. שעה שבועית בשיתוף המאזינים על הורות, זוגיות, עבודה, חברה וקהילה. התוכנית היא פרי שיתוף פעולה בין מכון אדלר ורדיו מהות החיים.